שלום, מה נשמע מתוקים שלי? אני רוצה להראות לכם דברים ממש חמודים. תראו איזה דבר מתוק דוד איתן הביא לי. תראו, זה מין צב כזה קטן וחמוד. ותראו, אפשר לפתוח את הגב שלו. נכון מתוק? ותכף אני אראה לכם צב אפילו עוד יותר מיוחד, או פשוט אחר. תראו, זה דודה איילה הביאה לי מתנה יום אחד. אני חושבת שזאת אמא צבה. אתם יודעים למה? כי תראו מה יש לה פה. יש לה פה עוד צב אחד קטן למעלה על הגב. תראו, אפשר אפילו להוציא אותו. הנה הוא יגיד לכם שלום. שלום לכולם. הוא מחובר פה כדי שהוא לא ילך לאיבוד. הקטנצ'יק הזה. אז אנחנו נכניס אותו פה עוד פעם. מוכנים? היום אני אספר לכם על צב. צב אחר. הצב של אורן. הנה הצב של אורן. בואו נראה איזה סיפור זה. אבא, תביא לי צב. ביקש אורן מאבא שלו. אבל אין לי צב, ענה אבא. אז בוא נלך לחפש, אמר אורן. טוב, אמר אבא. והם הלכו לחורשה. הלכו והלכו, חיפשו וחיפשו. אבל הם לא מצאו צב. הם מצאו ענפים. והם מצאו אצטורבלים. והם מצאו אבנים יפות. אבל צב לא מצאו. חזרו אבא ואורן הביתה עצובים. אין דבר, אמר אבא. אולי בפעם אחרת נמצא. אבל אורן היה עצוב. וסיפר לאמא שהם לא מצאו צב. ולמחרת בבוקר פתאום מצאה אמא של אורן לא אצטורבל, לא ענף, גם לא אבן יפה. היא מצאה צב. זה היה צב חמוד מאוד. די גדול, עם 4 רגליים וראש וזנב והכל. היא הרימה את הצב ואמרה לו, אתה בדיוק הצב שאורן חיכה לו. והיא לקחה אותו איתה והלכה להלאה. לאן? לגן של אורן. אבל הצב קצת נבהל. הוא הכניס את ראשו, והכניס את רגליו, והכניס את הזנב לתוך השריון. וכבר בכלל לא ראו צב. ראו רק קערה קטנה הפוכה. רק מי שידע מה זה ידע שזה צב. האחרים חשבו שזאת קערה קטנה. לאט לאט הצב נרגע. קודם הוא שלח רגל אחת החוצה, ואחר כך עוד רגל, ואז את כל הראש, ולבסוף עוד רגל ועוד רגל וזנב. זה לא כל כך נורא עכשיו, חשב הצב. והנה הם הגיעו לגן. מה זה? שאל חגי. מה זה? שאלה דנה. מה זה? שאלה אלה. זה צב, אמר אורן. אני הזמנתי אותו אתמול, נכון אמא? נכון. כל הילדים רצו לטפל בצב. אורן הביא לו קופסה שתהיה לו בית, ואמיר הביא לו צעצועים שישחק, ולילך הביאה לו ספר שיקרא, ואפרת הקטנה אמרה, הוא רוצה לאכול. מה נביא לו לאכול? פתחה אמא את המקרר של הגן ומצאה מעט סלט שנשאר מארוחת הבוקר. הביאה את הסלט לצב ואמרה לו, בתיאבון צבים אוהבים ירקות. הצב שלנו הביט בצעצועים ולא שיחק, הביט בספר ולא קרא, הביט בסלט והתחיל לאכול. ראשית הוא אכל את כל העגבניות, ואחר כך הוא אכל את כל המלפפונים, ואחר כך הוא אכל את החסה, ואחר כך את הגזר, ולא נשאר יותר סלט. ובינתיים גם הילדים נטלו ידיים וישבו לאכול. הסתכל הצב ימינה ושמאלה, ראה שכבר אין סלט
ראה שכבר אין ילדים, וחשב שעכשיו כדאי ללכת למקום אחר. והצב נשא רגליו והלך. יצאו הילדים אחרי הארוחה, ומה הם ראו? ארגז יש, צעצועים יש, סלט אין, צו אין. הילדים היו עצובים, ואורן בכה, כי זה היה הצו שלו. אוי, תראו. יצאה הגננת, ראתה את הארגז הריק, ראתה את הילדים העצובים, ראתה את הדמעות בעיניו של אורן, ואמרה, אין דבר, הצב אכל אצלנו ושבע, וכעת הוא הלך לדרכו. צבים לא אוהבים להיות סגורים. נכון, אמרה דנה, אולי הוא הלך לאבא ולאמא שלו. ואולי הוא הלך לעבודה שלו, אמר אמיר. ואולי הוא הלך לחברים שלו, אמר חגי. הוא היה צריך ללכת, אמרה לילך. אבל אולי אמא שלי תמצא אותו שוב, אמר אורן. וניסה לחייך. אולי. שלום לצב של אורן, ושלום לכם מתוקים, וגם הצבים החמודים שלי רוצים להגיד לכם שלום. להתראות.